רוצה להגיד כמה מילים על עבודה קהילתית, ברשותכם. I'll say some words in English first. I'm thankful to Steve Burkhardt that came to us from Hunter College in New York, and to Terry Mizrahi that brought Steve to us. And both of them are, like me, people who know that it's a big privilege to be able to help other people to organize and to act for important goals in their lives. And likely, I think, we all know that probably community practice is the best profession in the world. It's the name of an article by the way, יש מאמר שאומר שעבודה קהילתית, האם עבודה קהילתית היא המקצוע הכי טוב בעולם? כי כל מי שמדברים איתו, מראיינים אותו בעבודה קהילתית, הוא אומר שזה המקצוע הכי טוב בעולם. טוב, אולי הוא לא המקצוע הכי טוב בעולם, אבל עבודה קהילתית היא כנראה החלק היותר שמח והיותר משיג תוצאות בעבודה סוציאלית. אנחנו עובדים עם הכוחות ועם הכישרונות של אנשים ומפתחים מוטיבציה ויכולת של אנשים להיות פעילים לטובת הכלל, לחשוב על הזולת. בעזרתנו אנשים מגלים שיצירת קבוצה מודעת לעצמה היא כוח חברתי אדיר שבאמצעותו מתחולל שינוי חברתי. אנחנו מפתחים מנהיגות. אני מודה לסטודנטיות שהציגו את התזות שלהן כאן היום. הן היו מרתקות והן מדברות את הדברים האלה, כל אחת מהן בדרכה בצורה יוצאת דופן, מעולה. תודה רבה לכם. אנחנו בעבודה הקהילתית, בעקבות ההשקעה של עמיתים מכל האוניברסיטאות שיש בהן עבודה קהילתית, כמו בר אילן, תל חי, חיפה, וכמובן גם האוניברסיטה שלנו, אנחנו מתחילים להיות קצת יותר טובים במחקר בשנים האחרונות. זה חשוב, כי כך נבטיח דורות עתידיים של מורים ואנשי מקצוע ברמה גבוהה, ואנחנו מאוד מאוד זקוקים לכם, אז תמהרו בבקשה עם הדוקטורטים וכל הדברים. אני מבקשת להקדיש כמה מילים נוספות במקצוע על התוצאות האישיות של התערבות קהילתית. יש לנו לא מעט עדויות על התוצאות המיטיבות של העבודה הקהילתית על הפרט, אבל אין לנו מספיק מחקר בתחום הזה. תוצאות שלא השכלנו בכלל להדגיש אותן בעבר. בשנים האחרונות התחלתי לחקור יותר בתחום הזה, ועכשיו יהיה לי יותר זמן להקדיש לשינוי האישי שמתחולל בנפשם ובחייהם של פעילים המעורבים בתהליך השינוי החברתי. לשם כך חברתי לשתי עובדות קהילתיות מנוסות ומכוננות, שכל אחת מהן פיתחה באגף הרווחה בו היא מועסקת מסגרת ייחודית שמבוססת על שיטות קהילתיות אך ממוקדת בשינוי אישי. שמעתי על העבודה שעשה גלעד צפאייב לביא במרכז למיצוי זכויות באגף הרווחה של עיריית ירושלים, ושמעתי על עבודתה של רויטל בושרי באגף הרווחה של עיריית הרצליה עם נשים שמלמדות את החיים. הצטרפתי אליהן כדי להשיג את הניסים הקטנים שמתחוללים בשירותים שלהן על בסיס יומיומי. אנחנו נפיק את הידע המקצועי שהן פיתחו בפרקטיקה שלהן, נתעד, נספר, נכתוב ונלמד כדי להבין איך בשתי המסגרות האלה ובעוד מסגרות שנמצא אנשים שחוו צרות ועוני, שכבר התנסו בקבלת עזרה מקצועית, מנסים שוב והופכים להיות אזרחים ואזרחיות פעילים שממלאים תפקידים בעלי ערך חברתי, מפתחים הערכה עצמית, תורמים לעצמם ולמשפחה שלהם ומושיטים בהתלהבות עזרה לאחרים שמבוססת על הניסיון שלהם, שזה אולי הדבר הכי חשוב שקורה. איך בשתי המסגרות האלה אנשים שחשו כל כך מושפלים ומיואשים נהנים לעתים לראשונה בחייהם מיכולת ומכבוד. אנחנו נכתוב יחד את הפרק הבא על פרקטיקה של העצמה, ואני מחכה לזה, זה אחד מהדברים שאני מתכוונת לעשות בהמשך אם שאלתם מה אני אעשה. לסיום, למדתי שהשותפות עם השדה היא הכוח האמיתי של האקדמיה. כי לאקדמיה הכרחי ללמוד באנשי מקצוע, ולאנשי המקצוע יש צורך אמיתי בהמשגה ובפיתוח תיאורטי של מה שהם עושים. אני רואה את חובתה של האקדמיה בעבודה קהילתית לקדם יחד עם אנשי המקצוע תיעוד ומחקר, כי רק אחרי שהוצאנו לאור בצורה מושכלת את הידע המקצועי ואת התובנות החדשות שיכולות להתבסס רק כתוצאה מניסיון ממשי, אנחנו מבינים יותר טוב את מה שעשינו, ואז אנחנו יכולים להמשיך הלאה. לבנות על מה שעשינו ולהתקדם עוד. זה הידע החדש
שאפשר גם ללמד אחרי חקירה. מעגל זה שלא נסגר אף פעם, הוא המקור לחדשנות וליצירתיות, הן של השדה והן של האקדמיה. המשפחה שלי. כל מי שנמצא באקדמיה יודע שזה מקום עבודה מעולה למי שמוכן לעבוד קשה. החיים במקום עבודה שיש בו רק משימות למלא ומטלות להספיק, ואין בו בכלל שעות עבודה הרבה יותר קלים למי שיש משפחה כמו שלי. אני מודה לכם, יקיריי, בעיצול ששלשום, לפני 46 שנה, הסכים להיות בעלי, למאיר, ליונתן, לשרלי, האנשים שיודעים להיעלם לגמרי מהרדאר שלי כשאני עסוקה, אבל להיות ב100% בשבילי כשאני צריכה עזרה. כל מי שמכיר, אפילו אחד מהם, יודע שזכיתי במתנה גדולה. אני מודה לאלוהים יום-יום על שאתם איתי, ומתפללת שיהיה כך כמה שיותר זמן. אני מקווה שלפחות חלק מהזמן גם אתם שמחים שאני שלכם. אני מודה לכולכם. אני מתנצלת עוד פעם, אני רואה כמה וכמה אנשים שאני לא הזכרתי אותם כשדיברתי, ואני ככה קצת מתכווץ למשהו. אני מודה לכולכם על השתתפותכם בכנס הזה שנערך לכבודי ולכבוד העבודה הקהילתית. אני יוצאת מכאן בהתרגשות גדולה וגם בשמחה גדולה שאתם הקהילה שלי ואתם כאלה נהדרים.